תזיז את הכידון שמאלה. לא, שלא יהיה על הסלע. תסתכל. מה זה פה? פקק תנועה? לא, אני עולה אליו רגע. רוכבי הקצה של זוזו עסידה. לא עלייה רגילה. ולא עלייה רגילה בכלל. פליקו! אין?
רק למעלה אין. הנה ברק. איזה חיה. הוא חיה. היה. שומע? לא שוכחים ללכת. מי זה דודי? יפה! בוא נפסיק מטעם. מי זה, דלויה? מי זה, דלויה? וואלה, אפילו דלויה השתפר. איזה תימני זה. תימנית! תימנינג'ה! יאללה ליצן, בוא!